ברשות קהל הקדוש, הרב האהוב, היקר ונכבד, הרב בית הכנסת, הרב החליפה, השם ישמרו, קהל הקדוש, השם עליהם יחיו. חשבנו הערב לגוע בנקודה ביסוד מרכזי לכל אדם מישראל בכלל, ולעניין חינוך הילדים בפרט, נקודה מהותית מאוד בחינוך. ולשם כך נלמד ביחד סוגיה קטנה בגמרא שלנו, בבא בתרא, בבבלי, כ"א עמוד א'. והנה לנו הגמרא הקדושה. אמר רב יהודה, אמר רב ברם, זכור אותו האיש לטוב, מישוע בן גמלה שמו, שאלמלא הוא נשתכח תורה מישראל. מישוע בן גמלה, הוא היה כהן גדול בבית השני. הגמרא מספרת במקום אחר שהייתה אישה מאוד מאוד עשירה שנקראת מרתה בת ביתוס, הייתה עשירה מאוד, והיא שילמה בעבור שהוא יהיה כהן גדול הון עתק למלכות. זה קרה רק בעוונותינו הרבים, שגברה יד מלכות הרשעה ועשו פוליטיקה, עשו גם מבית המקדש התחיל להרבה פוליטיקה. אמר השם פוליטיקה, פה לא תהקאי, גרם מה שגרם בעוונות חרב הבית. אבל בשנים שקודם היה מציאות לא נעימה, שהייתה המלכות שולטת על הכהונה, הוא היה גדול הדור והיה הכי ראוי בדור, אבל לא היה לו כסף, נשילמה הון עתק, הון עתק, שינו תפיסה בכמות של זהב, שגמרא מתארת שם, בעבור שהוא יהיה. והוא תיקן תקופה התקנות מאוד חזקות למען עם ישראל, וחלק מהתקנות שלו עד היום אנחנו נהנים מהם. בהשגחה הפרטית השיעור הזה מתקיים בבית כנסת של התלמוד תורה, והתקנה המרכזית שלו, כמו שנראה עכשיו מיד, זה להקים תלמודי תורה. אבל איך השתלשלו העניינים? אז הגמרא מספרת לנו שבתחילה, קודם יהושע בן גמלה, מי שיש לו אב מלמדו תורה, מי שאין לו אב לא היה למד תורה. מה זה מי שיש לו אב? כל אחד יש לו אב, לא? מה תגיד חלילה יתומים? כמה יתומים יש? אחוז, שתיים, 98, 99, ברוך השם, לא יתומים. אלא מה? שתי פירושים. אחד, מי שיש לו אב שיודע ללמד. אבל גם זה לא מספיק. למה? כי אלה תרדה גדולה של הפרנסה. היום, ברוך השם, העולם מתקדם בהרבה תחומים. פעם, הרבה דברים שהיום נגישים, פעם לא היו נגישים, והיו קשים. ולכן בשביל להצליח במשהו, היה חייב הרבה הרבה הכנת הנפש, הרבה מסירות. למשל רוב העם בעת ההיא היה יוצא מהבית או מוצאי השבת או יום ראשון בבוקר, אחרי תפילת שחרית עם תרמיל על הכתף, שם תפילין ומצרכי יסוד ממש, מינימום לחיות, לחיות ולהתקיים, קצת לחם, קצת מים, מינימום של בגדים, והסחורה שלו, מה הוא מוכר? עוד איזה שק עם כל המוצרים של המכולת שלו, דברים שמסתחר איתם. היו עוברים בין עיר לעיר, כפר לכפר, כרך לכרך, מציע את הסחורה שלו. ואז שמציע את הסחורה שלו, מוכר. סוף שבוע, חמישי, שישי, חוזרים הביתה. אבל עייף מתורך הדרך,
שבת, תפילות, קצת שיעור, קצת דרשה של החכם, עובר את השבת. מה עם הבנים? גדלים לבד. או כאלה הרבה עבדו בחקלאות, אבל פועלים שלהם, אין להם פה, זה ילדים שלהם. אז היו עמלים הרבה מצער הפרנסה. לכן לא היה להם אב, כוונה לא פנוי ללמד. או שהוא לא יודע ללמד, או שהוא יודע ללמד, אבל הוא לא פנוי ללמד. כי אחד מהיסודות הגדולים בחינוך, זה לפנות את המוח, את הנפש, למען הילדים היקרים. לא מספיק להתוות קו בחינוך, היותר חשוב לקבוע זמן איכות. אתה יכול לשבת עם הילדים חצי שעה כל ערב. חצי שעה זה לא הרבה זמן. לקבוע נגיד כל ערב בשעה 7 ארוחת ערב עם כל הילדים. אבל ב7 כולם בבית. אף אחד לא נעלם מהעין. וב7 יושבים כל המשפחה סביב השולחן. מברכים יחד ברכה ראשונה. מברכים יחד ברכה אחרונה. ונגיד כל יום תעשה רק סיפור אחד של צדיק. ככה גדות השס. תספר אותם. אתה יכול להתכונן לפני. אתה לא יכול. יש ספרים מונגשים יותר. 10 דקות האלו שאתה יושב איתם. אבל רק מספר להם. אתה תופס את המוח של הילדים כל היום למחרת. הוא בתלמוד תורה, הוא בהפסקה, הוא משחק בחצר, והסיפור שסיפרת אתמול בערב על רבי עקיבא תפס לו את המוח. בכל רגע הסיפור הזה רץ לו מול העיניים. ומחר סיפרת על רבי טרפון, מחר סיפרת על רבי שאו בן קורחה, שאו בן גמלה, מחר סיפרת על שאו בן חנניה. זה מרצת לו מול העיניים. הילד הזה אומר, מתי גם אני יהיה כזה? מתי גם אני יהיה כמו רבי שואב בן כורחה? כמו רבי שואב בן חנניה, כמו רבי עקיבא, כמו רבי טרפון, כמו רבי שימון, כמו רבי מאיר. לב שלו נדלק. לפעמים ילד מגיע מבית הספר, מגיע מהתלמוד תורה. עבר חוויה לא נעימה. מצוי. יכול להיות שהילד לא צודק. והמחנך צודק 100%. אם תטריס כנגד, הפסדת גם אותו גם את זה. לא יצא שום תועלת של חינוך, ואולי אפילו גרעו אותה יצא מזה. אבל אם אתה תשב איתו, תשמע אותו, קודם כל תזדהה איתו. אל תדבר, תקשיב. תגלה אוזן קשבת, תגלה התעניינות. וקודם כל תשתתף בצער שלו. הוא נפגע ממשהו, הוא נעלב ממשהו, הוא לא מילה לא במקום. חמתו בערב, מה אתה חושב? אמר בן יונה, אדם רגיש לאלבונותיו. אדם רגיש לאלבונותיו. ואם אדם רגיש לאלבונות שלו, זה בעיה עדינה, וזה טבע. אם אדם כל וחומר ילד, שמעליבים אותו, פוגעים בו, אל תצפה לשום תגובה, אל תתפלא משום תגובה. אז קודם כל, כאמא או כאמא, קודם כל, או כמחנכים גם בכיתה, קודם כל, להזדהות עם הכאב שלו. ואחרי שהוא ראה שהזדהית, אז קודם כל 90% מהקושי ירד לו מהלב. למה היה לו קשה? כי הוא היה לבד בהצרה. ברגע שאתה מזדהה איתו, השני מזדהה עם הילד, מה קורה עם זה? אז קודם כל, הוא לא לבד בהצרה, הוא מרגיש משתתפים איתי. חולקים איתו בהצרה שלו. יורד 90% מהלחץ. ואז תבוא אליו בשאלה. ואולי, עם פנים מסבירות ובנחת, אם היית עושה ככה וככה, היה יותר טוב. אבל אתה לא צריך להמשיך את דבר. זה יקרסם לו במוח, ופעם הבאה מנהג אחרת. ואתה ממשיך לפרגן לו ולשבח אותו ולאהוב אותו. ככה אתה יכול לשנות את הנפש שלו, את המהות שלו, כי הזדהית איתו. בדור הקודם היה להם הרבה הרבה כלים מאוד גדולים. היה להם מעלות רבות מאוד. במה הם פספסו? שהם הלכו בשיטה של הזרוע. אני קבעתי ככה, מי שיעשה ככה מצוין, מי שלא, ישברו לידיים והרגליים. והיו עושים את זה. מי רוצה לשבור ידיים ורגליים? בר מינן? אז היו עושים תוך אימה ופחד. אחד מהם לא נשאר נורמלי. כולם פרקו על פרעונות. רובם הלכו, האבונות רצו הרבה שנים בבתי סוהר.
יכולו לחסוך את זה. היום השם נתן הרבה מודעות בעולם. אני קודם כל הזדהות איתו. וזה העניין של זמן איכות. אותו דבר גם כלל בסיסי מאוד בזוגיות. כדי להעמיד בית נכון, שאף פעם לא יש שום ערעור בשלום הבית בבית, א' ב', א' ב', לקבוע זמן איכות. ברוך אתה, אדוני. לקבוע זמן איכות בין ההורים. קבעתם למשל שעה X, שעה ביחד, בשעה הזאת אין טלפון, אין תעסוקה בכלום. טלפון מצלצל, בסדר, אז מה? יש משהו יותר חשוב, עוד שעה. לא יקרה שום נפילה בבורסה ושום דבר בעולם אם לא נענה שעה לטלפון. כל העולם זז. חצי שעה, שעה, אוזן קשבת. יש לי הזדהות מוחלטת אחד עם השני. אישה כזאת שבעלה מקשיב לה ומבין אותה ומכיל אותה, היא תהיה נאמנה ברמח ורנה בברים. רמה חברים שסגידים מסורה לבעל. כל כולה תהיה לבעל. אף פעם לא יתערר ביניהם כלום. כי תדע שהיא כל העולם שלו. אבל לפעמים ריבוי התרדות, אין זמן ביחד. אין זמן זה נזק. זה נזק גדול. נוצר פערים. את הפערים מישהו יצטרך למלות. או אדם בעצמו יזכה למלות, אם לא מישהו מהרחוב ימלא אותו. ואתה תישא באחריות. ואם פה תקישו למצב בדור, ותבינו תשובות לאלפי מצבים. לכן, א' ב' של הפתרון הנכון, להעמיד בית נכון, זה א', זוגיות חזקה, ב' זמן איכות. אפשר לקבוע עם ילד 5 דקות. 5 דקות ביום זה מעט מאוד זמן. אבל אם הוא קבוע ואיכותי, וב5 דקות האלו כל העולם יזוז, ואתה רק עם הילד, ואתה מורכז רק איתו, אפילו לא ללמוד. לשבת על הספה ביחד, רגל לרגל, רק לשמוע אותו. מה נשמע, איך אתה מרגיש, איך היה לך בכיתה, מה למדת, איך היה בחצר, בהפסקה, אם מי שיחקת, מה שיחקתם. שאלות מאוד פשוטות. אבל יודע, אני הכי חשוב לאבא. הילד הזה מחר, גם לא יודע מה יעבור עליו, לא משנה מה, הוא לא יזוז מאבא שלו ואמא. יאהב את אבא שלו בעבודות אהבה. הוא לא יעיז בחיים לעשות דבר שיכול להיות אחד ממאה שיהיה לאבא צער ומעשה את זה. לא כי הוא מפחד מאבא, כי הוא אוהב את אבא. כי הוא מעריך את אבא, כי הוא מעריך את אמא שלו. אם ידענו כמה בעיות, אפילו מוטוריות, קל וחומר ועוד יותר פסיכולוגיות, ועוד המון, המון, המון בעיות אפשר לחסוך, אפילו בעיות קשב. בעיות קשב וריכוז חמורות, חמורות מאוד אפילו השמצין, אפשר לפתור על ידי טיפול בזמן איכות. אני הקטן לא למדתי מאוד פסיכולוגיה, ואפילו אחי, עשרות, אני חושב גם מאות, אני לא רוצה לומר אלפים, אבל אני לא אפחד לומר גם אלפים. של תיקים של ילדים שעברו דרכי, עם בעיות קשות מאוד. קשות מאוד. שימיסו אותם בכדורים וכל מיני, ואני אמרתי להם, שום כדור, כלום. לא שיש לי התנגדות לכדור, כי אם צריך זה מצוין. אבל אם ההורים יודעים להתייחס נכון, המציאות הזאת תחסוך את הבעיה מן הקצה לקצה.
תמדה של חודשיים שלוש, ערב ערב, לשבת עם ילד באותה שעה קבועה, קבענו 5 עד 5:15. אז בדיוק 5, בדיוק 5:15. ובזמן הזה, את אימא פרטית רק של הילד הזה. יש לו עוד 8 אחים, 8 אחים עכשיו הוא יטפל בהם. אבל ברבע שעה הזאת, מאימא פרטית רק שלו. והוא מלוא עצומת לב רק לו. משחקים יחד, מדברים יחד, הוא קובע מה עושים. צוחקים יחד. ניגשים לנפש שלו יחד. תבדקו, אחרי חודשיים היה המצב שלו. אתם תגלו ילד חדש לגמרי. וכאן אני ממליץ בחום, ממש בחום, ללמוד 4 פעמים, אבל לא לקרוא, ללמוד 4 פעמים את החוברת של מסילות אל הנפש של השבת. ומי שיבין את זה, הוא יבין מפתח איך חוסכים 100,000 צרות בנפש של הילדים. היה אבא שלנו האהוב, מופת הדור, צדיק יסוד עולם, רבי יורם מיכאל אברג'י, זכרו לך עולם הבא, היה אומר, חינוך זה לא אילוף. חינוך הוא הולדת רצון. חוץ מהכבוד מאלפים כלבים, מאלפים חתולים, מאלפים שברים, מאלפים פילים, מאלפים הרבה הרבה בעלי חיים בכל מיני מצבים. אילוף זה לא שינוי במהות. טבע של החתול ירדוף אחרי העכבר. תאלף אותו להיות מלצר, עכשיו מול המצלמות, מול כל ה-CNN, תראו אותו פתאום ילך עם מגש, עם כוס קפה ויחלק, כולם עשו כפיים. נו, מעולף. תעביר לו עכשיו שהמגש ביד, תעביר לו עכבר מול העיניים, מה הוא יעשה? לזרוק את המגש, ירוץ אחרי העכבר. כי הטבע שלו לא רוץ אחרי העכבר, כי הוא חתול. לחנך זה לא לאלף. אנחנו לא צריכים לאלף אותו להתפלל ולאלף אותו ללמוד, לא. צריך להוליד בו רצון להתפלל. להוליד בו רצון ללמוד תורה. להוליד בו רצון להיות קדוש. רצון להיות צדיק. אם תחכה שזה יבוא מאליו, זה לא יבוא לעולם. אבל אם תגרום לפעולות שיגרמו לכך, זה יבוא ועוד איך ובגדול. וזה יועיל לקדש את האדם. זה ירומם את האדם, זה ירומם את הבית, ירומם את כל המהלך. עבדו חעמים. זה ירומם את כל המהלך. ולמה ככה? אתם יודעים? כי בזה תלוי הכל. בזה תלוי הכל. לכן ילד גם שגדל בבית, שהוא רואה ויודע, שאבא ואמא הם לא 2, הם 1. הם לעולם 1. אף פעם לא מחלוקת ביניהם. מה, אין מצב שיש קווים ללבן? לגיטימי מאוד שיש הרבה קווים לפעמים לחדד בין הורים. אבל לא צריכים להרגיש בזה. הייתי אברך צעיר, הייתי מוסר שיעור דף יומי, הערב, במשך הרבה שנים, בין 6, תקופה אחרת 6:30, תקופה אחרת 7, ל-9 בערב. דף יומי, אחר כך הלכה, אחר כך קצת זוהר הקדוש, ככה במשך הרבה שנים. הרבה מאוד שנים. ויהודי אחד, היה ממש מתמיד, היו קבוצה מאוד יפה של הרבה אנשים ממש מתמידים. אחד מהם, היה מתמיד אבל ברמה נדירה מאוד. והיה מסיע אותי אחר כך הביתה. יום אחד נגעתי באיזו נקודה בשיעור, דרך אגב, אחד הסוגיות בגמרא, אז זה 3 דקות. זרקתי איזה פנינה קטנה לחיי הנישואין, זוגיות בריאה. נגע לו בלב לאותו אדם. בדרך הביתה, אחרי השיעור, סיפר לי, אמרו לי רב, יודע. אני מכיר את המשפחה שלו, את האחים, את האחיות, את הגיסים שלו, את ההורים שלו, אני מכיר את כל המשפחה, גם את הילדים שלהם. אמרו לי רב יודע, מכיר את המשפחה שלנו טוב. כן. אמרו לי רב יודע, בחיים לא ראינו ויכוח בבית בין אבא לאמא.
אז הוא מספר שהוא ניגש לאמא שלו. כאדם נשוי עם ילדים. אמא, באמת, אף פעם לא היה לכם ויכוח. איך יכול להיות? מה, אתה לא יודע כמה היה לנו. אבל לפני שהתחתנו, סיכמנו שכל ויכוח שלו יהיה רק בארבע עיניים, בחדר חדרים, בלי שילדים מרגישו. לא משנה מה קרה ביניהם, ליד הילדים מדברים ומחייכים וצוחקים רגיל, אחר כך בחדר, ב-12:00 בלילה, נסתדר ביחד, נסגור את הדלת, בהרבה כבוד נדבר אחד עם השני. הילדים לא אשמים שמשהו בין ההורים לא מסתדר. תראו איזה חוכמת חיים. יש לזוג הזה 9 ילדים. אני אומר לכם, אני מכיר את כל 9 האלו, לאן הרעיון, כולם עשירים, כולם מוצלחים, כולם מבורכים, כל אחד הלך לכיוון מסוים, והקים ענף בעולם, וכולם גדלו מאוד. 1 מ-9 הלך לתורה, 8 הלכו לעסקים. 8 בעסקים עשירים מאוד, 1 של תורה עשיר בחוכמה. היה בראש ישיבה גדול. גם הוא לא היה חסר לו, אבל הוא בחר בדרך באשרף. דבר גדול מאוד. מבחינתי, זה פרי ישירות של דרך של הורים נכונים. אז הנה, יש מצב שמלבנים קווים, אבל לא על חשבון הילדים. היום יש תופעה. מה שלא מסתדר, שבועיים ברוגז. שבוע ברוגז. אפילו ילדים בגן יותר בוגרים. יכולים לריב עכשיו, אחרי רבע שעה מדברים רגיל. אלו לא, שבועיים ברוגז. יהיה אף שלה נדבק לסנטר, והוא גם השתחרר לו איזה קפיץ כאן בעורף, הראש כל הזמן נפיל את הפיים בזו. הוא מסתכל לכאן, אני לכאן, תגידו לי מה קורה בנפש של הילדים האלו. הנפש הזאת נהיית מחוררת. לא מקווקבת, היא קרועה לגזרים. ילדים כאלו שהם גדלים, צריכים לעבור סדרות של טיפולים. רק בשביל לשחרר את המשקעים הנוראים והנזקים הבלתי הפיכים שקרו, רק בסיבת ההורים הטיפשים שלהם. גם אם אתם ילדים קטנים, למה להתאכזר על הנשמות של ילדים קדושים? מה הם אשמים? כשהשם נותן אדם ילדים, זו אחריות גדולה מאוד. התעסקות בנשמות, להבדיל סוחר אחד בשוק, יש לו פירות וירקות, יש לו משטח אפרסק, משטח תפוח כזה, משטח תפוח כזה, משטח בננה, משטח. אם ארגז אפרסק, הרכיב, התקלקל, תגיד הלך כפרה. אבל עם נשמה, אתה לא יכול לומר לך כפרה. כל נשמה זה עולם ומלואו. אסור לחטוא בילדים. אל תחטאו בילד, אומר הכתוב. ולכן, שרוצים שהילדים יצליחו, הם חייבים לגדול על קרקע בטוחה, קרקע יצוקה, קרקע חסונה, וקרקע חזקה מאוד. וזה אסור לפספס. ולכן, אם אני מסכם עד כה, למדנו כמה דברים. א', שהבסיס המרכזי לילדים מוצלחים, זה ילדים שגדלים בבית מוצלח. כלומר, בית שזוגיות בו מוצלחת. הניסיון מוכיח, זוג הורים שמשקיעים נכון וטוב בזוגיות שלהם, בדרך כלל גם יש ברכה בפרנסה של הבית. הניסיון הדל שלנו הקטנים הוכיח, רוב ככל הפעמים שנמצא בבתים מסוימים, דוחה קשה, בר מינן שלא יימצא בשום בית מישראל, דוחה ועוני השם אצלנו, תבדוק טוב, תראה שהזוגיות שם לוקה בחסר. גם האנשים העשירים,
שזלזלו בזוגיות שלהם, ולא ישקיעו בבניין הבית כהלכה, בקדושה, ביראת שמיים, ולא ישקיעו נכון באישה היקרה, ולא ידעו להקדים בסדרה עדיפויות, ראית שהרבה הרבה דלתות לשערי השמיים נעצרו להם. בעדינות לא נפתחו להם. למה? כי בשביל לזכות להכיל את האור של הקדוש ברוך הוא, חייב להיות ברור מאוד. וזה כוח שאין לו תחליף. לזה יכול אדם לזכות רק על ידי שהוא מאוד ברור ויעסוק בליבו ודעתו. וזה מעלה גדולה מאוד. בתוך זה גם הבנו את הנקודה של הקביעות, אחר כך שאלות. תרכזו כל השאלות בעשר דקות האחרונות. מתוך זה גם תבינו את הנקודה של הקביעות. מה זה קביעות? אם ילד מזמן איכות, או למשל, מצוי מאוד בשבת, יושבים על דפי קשר. ילד שמרגיש שדף קשר, זה עוד מבחן, עוד איזה סיוט, הוא יעשה הכל, יבורח מזה. כל השבת יתפלל רק שבו שלו יעייף, ירדם, ולא יספיק כלום. אבל ילד שזה חוויה בשבילו, ילד שאבא שלו מפרגן ומשבח אותו ומעניק לו ומרומם אותו ונותן לו בלי סוף תשומת לב. כמה כבוד, כמה שבח, תהילה, גדולה. מחפש כל השבוע, מחכה להגיע לרגע הנפלא הזה של הדף קשר. זה הרגע הכי מתוק שיש לו. ילד שמתרגל שפעם בכמה זמן הוא אומר דבר התורה בשולחן שבת. בל תפרד, אתה יכול גם לתת לו, יש ספרים יפים. יש אמרי נועם של אבא האהוב שלנו, יש מסילות אל הנפש, גם ילד בכיתה ב' יכול לקרוא ולהבין. ואתה נותן לו שבוע מראש, חנה, שבת, עוד שבת הבאה אתה מדבר. אתה בערב שבת עושה לנו שיעור בשולחן. עושה לנו דרשה, רבע שעה, 20 דקות, אל תפחד. הוא עומד בזה. אתה תראה שהוא יבוא מוכן וידבר בלהט. בהתחלה קצת יזוז ימינה שמאלה, פעם, פעמיים, שלוש, מה עשית כאן? הקנית לו ביטחון עצמי עצום. ילד כזה מחר בכלל לא יראה לנו תשובות בכיתה. רב שלו ישאל שאלה בכיתה, ומיד יהיה הראשון שיזרוק 3 תשובות באוויר, וכל אחת קולעת. למה? ביטחון עצמי שלו חזק. ילד עם ביטחון עצמי חזק, הוא נפלא מאוד. בסיס רחב בידיים להצלחה מופלגה. אבל מתי שאתה רואה שהילד מתנדנד, שהוא כמו עלי נידף, אתה רואה שלבד הוא נפלט מסכן. הוא סובל מאוד מסכן. אז איך עוזרים לילד שלא יסבול, שיהיה לו טוב, מתי שזוכים להבין אותו, ולתת מענה לנפש שלו, לצרכים הטבעיים ולגיטימיים של הילד. לכן אשרי ההורים שמבינים את המוטל עליהם, את המלאכה הגדולה והיקרה הזאת של חינוך הילדים. אז בואו נמשיך. הנה לנו הגמרא. בהתחלה, מי שיש לו אב מלמדו תורה, מי שאין לו אב, אז איך הסברנו מה זה מי שאין לו אב? הסברנו שאבא שלו קיים, אבל לא פנוי ללמד אותו. מפה יצאנו הנקודה של הפניות, להיות פנוי לילדים. אסור לנו שילד ידע, או ילך בהרגשה, אין לאבא שלי זמן בשבילי. ובאבוי. אסור לנו להגיע ליום השחור הזה. כל העולם יחכה, והילדים הקרים תמיד יהיו ראשונים. היום העולם מאוד רגיש לזה שיהיה אוכל בבית, שיהיה פרנסה. זה חשוב שיש פרנסה, זה מאוד חשוב שתמיד יהיה ארונות מלאים. הדאגה לפרנסה היא מקסימום 10% מהחינוך. צריכה לקחת מקסימום עד 10% מהדאגה לעניינים האלו. אבל מעבר לזה מה צריך לדאוג? יותר מהכל צריך לדאוג לתוספת, ל-90%. וזה הפניות. להכיל אותו. תמיד יהיה זמן. תמיד אבא שמח ישמע אותך.
תמיד אמא רוצה לשמוע אותך, רוצה להתייחס בכובד ראש אליך, להתעניין בכל מילה. זה דבר גדול מאוד. אז מי שאין לו אב, לא ילמד תורה. כלומר שאבא שלו לא פנוי, לפי הדרך שהלכנו עם הגמרא, מי שאביו לא פנוי, כי הוא תרוד, כי אין לו זמן, זה היה למד. מי שלומד תורה מתקדם, לא לומד מסכן, לא מתקדם. מה תהיה עליו? מה ידרוש? על מה סמכו? ולימדתם אותם, ולימדתם אתם, אותם שכתוב במקרא, חסר ואהב. אז אל תקרא אותם, אלא אתם. אתם תלמדו את הבנים. לכן כבר אדם זוכה לשבת, יש כאלה הורים זוכים כל יום. אבל רוב העולם, לפחות בשבת, שישי שבת זוכים, שיש קצת יותר פנאי, אז יושבים עם הילדים, יש בתים מתוקנים. אף פעם, לא מחכים לדקה המאה. הכנה לשבת, יום רביעי, חמישי, יום ראשון מתכוננים. הכביסות, מגיעוץ, כל המטלות, קניות כבר מקודם, יום שלישי, שני, שלישי כבר קניות, רביעי, חמישי. עם השליקות ובישולים והכנות וניקיונות, שישי בבוקר, פינישים וזהו. כשילדים מגיעים יום שישי מהצהריים, בתלמוד תורה, יש שם מוכנים למקלחת, ומבחינתם ישנו איזה שעה, שעתיים, קמים מרנים. שעתיים, שלוש לפני שבת, פתח שבת, איך אפשר בקיץ? יש לך יום ארוך, מה תעשה? כמו שישתגעו ילדים, תשב איתם, לומדים איתם קצת לפני שבת, עושים הנהגות יפות, קחת חדר שבת, איזה סלון, איזה משהו שקורא לזה בית מדרש. זה בית מדרש של הבית, לא כל אחד עסוק באיזה סוגיה, באיזה עניין. מכניסים הווי של תורה בבית. רוח של תורה, יש בתים על המזל, מי שגדל עקום, ימות עקום. למה? בחורף, שבת יחסית ב-4, עד 4 הם עובדים. מי שימה צורה, בקיץ כמעט ב-8, עד 8 עובדים. איפה בורחו 4 שעות האלו? אנשים ישרים? לא, אורגן. 12-1 מספיק, זהו, הכל מאורגן. הכל מאורגן ב-12-1 מקסימום. האמת אין סיבה שלו. גם עם 10 ו-12 ילדים אין סיבה שלו. הורים מתוכננים טוב, מאורגנים, יש סדרה עדיפויות. אם יש רק ב-12 מתחיל לדבר על לבשל שבת, אז תמיד שיש כאן סריטה עמוקה, במחילה גמורה. היום יש מודה אחרת, מודה גרועה מאוד. לקנות אוכל מוכן לשבת. זה אם יש לך טיול, זה פיקניק, אני יודע מה, נתרע מזלי, אני יודע, נקרא לזה שטח, זה וולנס, לא יודע מה. בית מתוקן יקנו אוכל, או מה קרה יקנו אוכל? אני הייתי ילד בן 6. תשמעו, הייתי ילד בן 6 שנים. אמא שלי תיבדל לחיים טובים, באמצע שולחן שבת, ערב שבת, אמרה לאבא שלי, עליו השלום. אבא הרב יורם היה חסידה קדישה, הוא היה צעיר אז. אמר לו, אני סתם תורחת. להכין לסלט הזה, וסלט הזה, וסלט הזה. אף אחד לא נוגע בהם. יש סלטים, כולם נוגעים בהם, יש סלטים לא נוגעים בהם. אני סתם תורחת. תשמע, זה שאלה פצצה, זה לא שאלה. אני ציפיתי כי ילד בן 6, נשמע מה הוא יגיב. אז אם הייתם, אתם נשאלים, למה, מה פתאום, אותו רגע הייתם לקחים מהסרט הזה? או לא. הוא אמר לה, את בכלל לא מכינה בשביל שיאכלו, אה? את בכלל לא מכינה בשביל שיאכלו. אז מה אני מכיר? תגיד לי, אשתך ככה, היא תגיד לך, הנה החלון, הנה הדלת. את מכינה לכבוד שבת קודש. במקום סלט, יש לך 100 שנה גן עדן. זהו, מאז, 30 וכמה שנים, לא שמעתי את פעם את השאלה הזאת. זהו, נתפס. אתה חושב מאז הפסיקה עם הסלטים האלו? רק הוסיפה עליהם. על המזל. בסוף הכל בסדר. תראו, גישה. גישה, זו גישה מבריקה, זו גישה מסייעתא דשמיא, זה רק סייעתא דשמיא הגישה הזאת. זו גישה נפלאה. אני זוכר, אני הייתי ילד בן 6, הייתי בכיתה א', אני זוכר מה פעל רושם בי התשובה הזאת. כל כך הרבה שנים חלף, אני מספר את זה כמו לפני 6 דקות.
ככה נדמה בעיניי. השנים לא מזיזות כלום כאן. למה? כי זה דבר חזק ואמיתי מאוד. לכן אשרי ההורים, שהם שקולים מאוד בדעתם. עוד פעם אני חוזר לאותה נקודה, שההורים הם אחד. איש אחד ולב אחד, מוח אחד ודעה אחת. אין שתי דעות בבית. על זה אדם צריך הרבה תפילה, בחוכמה, להטות ליבה של האישה לקו אחד איתו. מאוד מסוכן שכל אחד מושך לקצה אחר. ילדים כאלה גדלים בפיצול, במציאים משוגעים בסוף. הם לא בריאים, לא בגופם, לא בנפשם ולא בשכלם. למה? אבא מושך לפה, אמא מושכת לפה. הוא מלהיב לפה, היא מזלזלת. היא מלהיבה לפה, הוא מזלזל. אסור שזה יהיה. מוח אחד, דעה אחת, חוץ מאשר המציאות שהגופים מחולקים, שהוא איש ואישה, שום הבדל לא יהיה ביניהם. וזה חשוב מאוד להיות מתואמים. ולהיות מתואמים חייב לקבוע זמן איכות יחד. זמן איכות חייב להיות. עם כל התרדות שבעולם חייב לקבוע זמן, יושבים יחד. ולשבת יחד זה לא רק שיחות נפש. ולא כל פעם שיושבים יחד צריך לדבר על כסף. או על מועקות, או על דברים שמטרידים. פותחים בחיוב, ומסיימים בחיוב, לפעמים תוך כדי גם, מלבנים איזה נקודה, מבררים איזה נקודה. וככה מעמידים דבר גדול מאוד. ואנחנו ממשיכים מעלה. התקינו שיהיו מושיבים מלמדי תינוקות בירושלים. התקינו שיהיו מושיבים מלמדים בירושלים. מה ידרוש? למה ירושלים? כי מציון תצא תורה. כי מציון תצא תורה. ציון זה ירושלים. אז קדושת ירושלים יועיל גם לתורה של הילד. ועדיין, מי שיש לו אב, עוד פעם, מה זה אב? פנוי, שיכול, שמסוגל. מה לא לירושלים? היום, עוד פעם, זה חצי שעה, תעלה באוטובוס, תגיע לירושלים. יש לך אוטו, יותר קצר, ברכבת, בכל הכלים שבעולם יש לך, גם חוץ לארץ, כמה שעות, מטוס, אתה כאן. הכל נגיש פעם, הולכים ברגל. מקסימום העשירים גדולים סוס בעגלה. אז זה כמה ימים, לא כל אחד מסוגל. וגם לא כל אחד יכול להניח את הילד שלו כמה חודשים ארוכים, בלי אבא, בלי אמא, זה עדין. היה מעלה ומלמדו. מי שאין לו אב, לא היה פנוי, לא יכול, לא מסוגל, לא היה עולה. לא היה עולה ולמד, ממילא לא לומד. לא יודע כלום, מסכן. לכן הייתה תופעה מצויה, שהרבה מאוד מהקהל, מהעם, לא ידעו קרוא וכתוב. ידיעה בסיסית לידו. עליהם תקנו חזרת השס. אז מי שיודע, איש ספר, אז הוא מברך מתוך הכתב, ויודע, תפילה בעל פה, סדורה לשונו. הרבה מהעם לא ידעו. אני ברוך הוא ברוך שמו, אמן. וכן לזה הדרך, אבל לא ידעו יותר מזה מסכנים. ברוך השם יום מכשור דרי. פעם, הרבה מאוד לידו. היום כולם יודעים כל כך טוב. פעם גם גברים שידעו, אבל הרבה נשים כנגד לידו. אבל היום רובם יודעים כל כך טוב. כמעט, אין לך כמעט, כמעט. היום לא תמצא אדם שלא ידע כל כך טוב. ברוך השם יש מודעות גדולה בעולם. והתקינו שיהיו מושיבים בכל פלך ופלך, מכניסים אותם כבן תזיין, כבן יוזיין. התקינו שיעשו לא רק בירושלים, עדיין זה לא נגיש, צריך ליצור מצוות של הנגשה, זמן נעשה. התקינו שיהיו מושיבים מלמדי תינוקות בירושלים, לא רק בירושלים אלא בכל פלך ובכל כל עיר. הנה בבת ים, בחולון, באשדוד, בכל פינה בעולם תושיבים מלמדים. אבל
באיזה גיל מכניסים אדם? 16-17. אז הוא כבר לא קטן שצריך לאימו. הוא כבר גברה בגוברין, גבר בעמיו, גדול. שכאלה גיל 16, כבר מקרר פלוס. נראה כמו חצי קבינה של מסעית. כבר ענק. ואז נצרה בעיה אחרת, מי שהרבו כועס עליו. קצת גוער בו. הם בית ויוצא. תן איזה ביתה, שובר את הדלת, מפרק איזה שולחן ככה מעצבים, הולך. זה בעיה קשה, נשור הבר. עד שבא יהושע בן גמלה, ותיקן שימו 70 מלמדי תינוקות, לא גיל 17, מלמדי תינוקות בכל מדינה ומדינה, בכל עיר ועיר, בכל כפר, בכל אזור, כל פלך, כל כרך. מכניסים אותם כבן 6, כבן 7. במילה נוספת, אמר לרב שמואל בר שילת, הוא היה מגדולי המחנכים שבעולם, אלוף העולם לחינוך. הוא נקרא בלשון הגמרא, מה קרה דרדקי דרש לקיש? היה מלמד את תינוקות הבנים של רש לקיש. רש לקיש היה גדול הדור, בחר בו שהוא ילמד לתינוקות שלו, לבנים שלו תורה. היה מאוד מאוד יסודי. אלו דרכים ושיטות מאוד מיוחדים, שיטות מאוד מיוחדות בגישה ללב הנערים. אותו דבר תגיד, איך תיגש לילד, כמו יקבע רושם. יש מלמדים, חנכים, שמזכו ששמנתן להם את המתנה הזאת. ואתה ממש רואה את זה. שהוא ידבר אותו למשל על צניעות, קדושה, ירד שמיים. זה נטבע בנפש של הילד והופך בתוכו להיות כיתת בלימות לעולם. זה נהיה חלק ממנו ממש, העצם מעצמיו, בשר מבשרו ממש, ממש, ממש. נהיה דבק בזה בכל מאודו, בכל מאודו, בכל הכוח שלו. משהו מיוחד מאוד. אני ראיתי דבר הזה מעקב של הרבה שנים, בהרבה סיטואציות, הרבה מצבים, ממש פלא פלאים. אותו דבר תורי אבות, תורי אמהות. שהם צנועים מצד עצמם מאוד, הם נקיים מאוד, שמורים מאוד, אתה ממש רואה את זה בגישה שלהם. יש קשר אצלם הכל בצעקות, בכוח, בזרוע, שום דבר לא מועיל. גם אם יעשו את זה 20 שנה, יעשו את ההנהגה, איכשהו ישתחרר מהלחץ של מה שיש עליו, יפרוקו כל דבר מעליו. איפה זה בולט? שילדים גדלים, שלב מסוים יוצאים לפנימיה. פעם זה יהיה ישיבה קטנה, פעם זה ישיבה גבוהה, פעם זה יהיה תיכון. שמצאים לחיים מה שנקרא. שיוצא לישיבה שם אתה תראה. ילד שגדל בבית מתון ומיושב, מהורים מנומסים מאוד, קדושים, צנועים, שמורים מאוד, בעל יראת שמיים באמת. ילד הזה הוא קלט רק דברים טובים. בגלל שהוא יוצא לפנימיה, לא יזיז לו כלום. הוא ימשיך את כל ההנהגות של הבית, גם אם זה לא מסתדר בפנימיה, הוא ימצא לכל דבר את הזמן שלו. הוא היה רגיל בשולחן שבת, אבא תמיד אומר משניות שבת. אז הוא ימצא את הזמן בשבת להספיק משניות שבת. אז אולי הוא להספיק כל הסעודה, אבל בערב שבת אחרי הסעודה הוא יושב 40 דקות או שעה, והוא יקרא את כל מסכת שבת ברצף. אבל הוא לא יפסיד את המציאות של ההנהגה הזאת, כי זה מה שהוא ראה בבית. הוא ראה דרכים בקדושה, בצניעות, בבושת פנים, הוא ימשיך את זה. אחר ילדו הסתובב מגופיה, והוא בחיים לא תראה את המרפק שלו אפילו. למה? בושה. צניעות, יראת שמיים. זה לא בושה של חוסר ביטחון עצמי, זה בושה של יראה מהשכינה. זה בושה של קדושה, של בושת פנים לגן עדן. וכן זה הדרך, אלפי הנהגות ודרכים ושיטות. למה? כי ההורים האלה עבדו במתינות, ובשלווה. מידך לא כן, בתים שעובדים בשיטות ודרכים של כוח, של זרוע, של תוקף. לכן, בבית מתוקן, לא צריכים הרבה להגיע למושג הענישה. לא צריכים להגיע, זה שבכלל מזכירים את זה, זה כבר טעם לפגום. מלמד, מחנך, שזו המילה השנייה שלו תמיד, זה חלק מהמנגינה שלו בשיעור, בלי לרצות. בלי לרצות, יש לו טעם לפגע מהעבודה שלו. יש לו בעיה במערכת שלו.
זה משהו אחר כבר. החוכמה לקנות את לב הנערים. עם הקניין של לקנות את ליבם של הנערים, לקנות את האמון של הילד. אם קונים אמון של ילד, זה קניין העולם, זה קניין גמור. פה אתה תרוויח חייל. חייל נאמן ומסור. תדעו לכם ילדים, זה עם קדוש, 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 קדוש. הם צדיקים גדולים באמת. לפני כמה זמן. סיימתי איזה שיעור. בא אליי אבא אחד. בא אליי אבא אחד עם הבן שלו. נראה כבן 14 שנים. לא יודע אם לומד מישיבה של בני עקיבא או בתיכון. אבל עתים משהו כזה. תודה רבה. עבדו חעמים. עתים למציאות הזאת. אמר לי בפני הילד, הילד הזה, הנה, הוא צמוד לילד, הוא בא אליי. בעייתי מאוד. יש לו ככה וככה וככה. אני אומר לכם, אפילו אם הייתי עומד עם ערבי, לא הייתי אומר דברים כאלה בפניו. בפני הילד, צמוד לילד. חיבקתי את הילד, נשקתי אותו, תחכה לי דקה בצד. ילד זז, אמרתי לאבא באוזן, אתה רשע, מרושע, מושחת, נבל ברשות התורה. הילד צדיק ואתה רשע. הוא נבהל מהתוקף שלי. הוא לא נשאר חייב, הוציא מסמך מהכיס של פרופסור איקס, ועוד דוקטור וואי, שהנה, הוא מאובחן עם בעיות כאלו וכאלו. אמרתי לה, אני חולק על שתיהם. אמרתי, אני חושב ילד איזה קודש קודשים, והוא צדיק, ואתה ואשתך רוצחים. אני, וואו, אף פעם לא אמרו לי כזה חריף. אמרתי, אז אני הראשון. אמרתי, ולמה? אמרתי, אם היית מסוגל לומר לי בפניו ארבע משפטים ששמעתי, הרגשתי צליעה באוזן. לא הייתי אומר עלייך מה דברים כאלו. בפניו? זה הבן שלך. זה הבן שלך. הוא מחר עתיד לומר עליך קדיש, אתה יודע זה? אבל זה המציאות. אמרתי, אתה עוד תופס ראש? מתי ניסית פעם אחרונה לשבת איתו, להבין אותו, להכיל אותו? אמרתי, תן לי 3 דקות עם הילד, תראה מה אני אעשה איתו. בכלל לא קלט מה אני מדבר איתו. כמו דיברתי עם מוזאיקה, מה אבונות. אמרתי, טוב, אבא, זה פוסטמה, בלטה. לפחות אני לא אהיה בלטה. חיבקתי את הילד, פשוט חיבקתי אותו, ונשקתי אותו. ואמרתי לו שהוא צדיק יסוד עולם, והוא מתוק מדבש, ומזמן לא ראיתי מתוק כמוהו, והוא מאוד חכם, והוא מאוד נבון, והקדוש ברוך הוא מאוד שמח בכל מילה שלו בתפילה, אפילו בלי חשק, השם מאוד מאוד שמח, שיבחתי אותו וזהו. אני יכול לכתוב מסכת, מה זה עשה לילד ה3 דקות שלי. הייתי בטוח שהאבא קלט. עברו 2.5 חודשים. סיימתי שיעור במקום אחר. אני רואה את אותו אבא. ניגש אליי. הוא קרא לי עמו מאיפה? ירד לי מיד האסימון. הבנתי. עוד פעם כמעשה בראשונה. רק פעם קודמת זה היה סלטים. עכשיו זה המנה העיקרית. בא אליי. אולי אני לא זכן, אבל בלי נדר גם לא שכחן. אמרו לי, הילד הזה, עכשיו בא יש הרי מסמכים ביד, כי לא צריך.
אמרתי לו עוד פעם, לא קלטת. אבל מחר יש הכרעה, ויש ככה. אמרתי לו כמה משפטים קשים אז. אמרתי, מה נעשה? אמרתי, לא ללכת שם. אמרתי, כי אתם שוחטים בידיים את הנפש הזאת. אבל מה כן נעשה? אמרתי, הולך לפרופסור אלמוני. שהוא פרופסור, הוא בקיא מאוד בנפש, הוא פסיכולוג, הוא פרופסור בפסיכולוגיה, ובנוסף הוא גם זכה, לפני שהוא פרופסור, להיות תלמיד חכם גדול. ויש לו ערך, ויודע מה זה נפש, ויודע מה זה נשמה, ואל תגיד כלום. תגיד כל מה שאתה רוצה להגיד, תגיד לו רב ישראל שלח אותי. טוב. זה היה ביום רביעי בשבוע, רביעי בערב. קבלת קהל אצלי, זה יום שישי. קבלת קהל, תודה להשם, והם מגיעים, יהודים טובים. בתוך הקהל היה גם אותו פרופסור, לעניין אחר הגיע. שואל שאלה בזניה. דרך אגב, הגיע לך אדם בשם ככה, זוגורים כאלו. אמר לי, כן. אז מה הייתה הבחנה שלך? נשמע, הוא רשע ורושע. אמרתי, אף פעם לא אמרתי לי ככה חריף. למה אתה ככה מדבר חריף? מה זה, הוא ואשתו רוצחים? הוא חוזר כל המילים שלי שהוא לא שמע אותי. אמרתי לו, איך אתה מדבר חריף? עכשיו אני בא מהמשור הפוך. כל מה שאמרתי, הוא אמר, אבל פעם בתוך ההבחנה האמיתית. אבל שמע, הם לא נותנים לו סנטימטר של המקום. הסתכלתי לשמיים, אמרתי, ברוך מקים דבר עבדו. מה אמרת להם לעשות? כל מה שאמרתי להם, שיחה ראשונה ושנייה, אמרו, הוא, הקפל כפרופסור. רק היה הבדל אחד, אצלי לא צריך שלם כלום, אז לא צריך שלם 1,000 שקל פגישה. נעשו 10 פגישות, 10,000 שקל, אצלי לא צריך רק מקסימום לחיצת יד. פשוט מאוד, יש כאלה מבינים רק ככה. וכולי ואולי. לפעמים, הבעיות החמורות נולדות דווקא בבית. לכן אף פעם, אני לא אקנה, גם לא אחד ל-100, את הטענה, הכל בא מהבית ספר, או מהחברה, או מהכיתה, או מהמחנך. אני לא קניתי ולא אקנה את התירוץ הזה לעולם. שותה דיאנוקה, עוד עבוד אימי. זה בא מהבית. שההורים משדרים חינוך אחד, דעה אחת, והמוח והלב שלהם תמיד מכוון לאל אחד יחיד ומיוחד, השם יתברך שמו, אין תקלות בבית הזה. תקלות מתחילות בפיצול בין ההורים, פיצול בין הדעות, חוסר פניות, חוסר ארגון, חוסר סדר בחיים, חוסר סדר בתפיסה בחיים, שהחיים מעורבבים מאוד, אור וחושך משמשים בערבוביה, יום ולילה מעורבבים, אין עיתים ואין זמנים ואין סדר, אלא רשלנות מכהנת על הכל, שם אני מוכן להסכים עם כל פורענות. ברמינן, למה? כי זה מתחיל בבית. אבל אם אנחנו כהורים יודעים להציב סדר בעצמנו, 2, לילדים היקרים, ממילא הם גדלים ישר, הם גדלים יפה, הם גדלים עקבי, והם רואים שאנחנו עקביים, הם נהיים עקביים פי 2. דבר נוסף. מה שרוב העולם לא חושב ככה. המציאות מוכיחה שהיא מאוד ככה. העם שהכי אוהב ומעריך ומעריץ, ויותר מהכל צריך מסגרת ומסגרת ברורה, זה ילדים. הסכנה שמסגרת משחקת. יום ככה, יום ככה, יום למעלה, יום למטה. מסגרת עקבית וברורה, היא יוצרת בנייה יצוקה מאוד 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 בלב והנפש של הילדים. ואסור לפספס את הנקודה הזאת. אז מה תיקן רבי יהושע בן גמלא? שימו 70 בכל
עיר ועיר, בכל פלך, בכל כרך, מושיבים מלמדי תינוקות. לקבל אותם, להכיל אותם. מכניסים אותם כבן שש, כבן שבע. למה קודם לכן? כי הוא רך מדי. כי הורים בבית, כן אנחנו הולכים לשבת עם הילד, בגיל 3, 4, ללמד לו אותיות, אבל לא מתוך לחץ. מתוך חיבה. עוד סוכריה, עוד סוכריה על מקל, עוד איזה טופי, עוד איזה חטיף. ולשדל אותו זה כן טוב, בלי לחץ. רק מתוך חיבה יתרה. יש לזה מעלה גדולה, וזה כן טוב. אבל הוא עוד לא עמיד בלחץ של מסגרת עקבית, דבר יום ביומו. אבל אחרי שהאדם, הורי שהילד ברוך השם נבנה בבית טוב, אז גם הכלים, הנפש שלו, כמהה יותר. אחד מהדרכים והשיטות שמניבות פירות מאוד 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 יפים בחינוך, זה הורים שמצליחים להוליד חשק בלב של ילדים. שזוכים להוליד חשק בלב שלהם, זה דבר גדול מאוד. הוא בא עם כלים פתוחים. הוא בא עם ראש פתוח, מוח ענק, רק תעמיס עליו. תדעו לכם, השורש להרבה מאוד בעיות אצל ילדים, פרקטיביות ועוד הרבה בעיות מעין אלו, זה נובע דווקא לפעמים ילדים חכמים מאוד, לא לפעמים, אני חושב תמיד, חכמים מאוד, נבונים מאוד, בעלי כלים רחבים מאוד, שלא מצליחים לעזור להם למצות את הכוחות שלהם. היה אדמו"ר הקדוש, ביקוט י"א בראשתם, הוא אדמו"ר מצאנז, הוא היה גברא רבה, הוא בעל דברי יציב, הוא הקים את כל קריית צאנז בנתניה, בית חולים לניאדו, כל מפעל חיים שהקים שם זה הוא. הוא היה אדם גדול מאוד, הוא בעוונות הרבים לא עלינו, לא על אף אחד מישראל, איבד בשואה את אשתו ו10 ילדים, אבונות, 10 ילדים אבונות. אבונות ראה קבורה של 10 ילדים, אבונות, היה לו קבר, שואה. איבד את אשתו, אשת נעורים ו10 ילדים. הוא ניצל, הייתה לו נפשו לשלל. עלה כאן לארץ. הוא אמר לה, עשיתי שבר חס ושלום. נשם עמוק, נשא אישה, ועמיד משפחה מחדש. הוא זכה להביא עוד בן קדוש לעולם. הבן הזה המשיך דרכו, לא מזמן נפטר. היה אדמו"ר אחר. הוא האבא, ביקוט י"א בראשתם. הוא הקים את קריית צאנז בנתניה, והוא רושש את כל חסידות צאנז בכל העולם. והביא אותה חזרה לפסגות, שלא ראתה מימים של הבעל שם טוב הקדוש. והנה תראו, הוא היה איש חינוך גם גדול מאוד, מאוד גדול בחינוך. הוא היה אומר, עלו כמה טענות על מה שהתחילו לבסס אז במדינה. הוא לא הסכים עם הדרך שבססו אז לבנות כיתות לפי גילאים. הוא סבר שכמו שלאורך הדורות בהיסטוריה של עם ישראל, הכיתות לא היו נבנים לפי גילאים, אלא לפי רמה. יש ילד בן 10 ויש ילד בן 15, בחור בן 15, לפעמים הם אותה רמה, כי ילד בן 10 מחונן מאוד. אז ילד כזה מחונן, תשים אותו עם גיל 10, זו לא הרמה שלו. שים אותו עם גיל 14, יתפוס מצוין, כי המוח שלו גדול. הוא טען שבגישה בחינוך, גם בלימוד, צריך להתאים לפי הרמות ולא לפי הגילאים. היה צווח על זה. אם זה לא מקובל ככה בעולם, ככה הוא סבר. גם הוא סבר שנכון שנותנים הרבה מענה לחלשים, ומאוד חשוב לתת מענה לחלשים, וכו' וכו'. והיום העולם נותן אפילו הרבה מאוד מענה לחלשים.
אבל אם רבי המענה לחלשים, אסור לגרום גריעות ונזק לחזקים. צריך לעזור לזה, לעזור לזה. לקדם את החלש, גם מצווה לקדם את החזק. הכל אחד בכלים שלו, במציאות שלו. בבית הספר, בתלמוד תורה, על רוב זה לא יכול להסתדר. גם כמה באחוזים זה יכול, לא יותר מזה. אבל אבא שרואה שמזיקה אותו לבנים כאלו, יוריד קצת מפרנסה, יתאמץ, יתרבה בהכנסה, יוריד מכל מיני עניינים, ככה ברך טוב, לשבת עם הבן כל יום, קדם אותו, שימה איתו תנח על הסדר, לא בתור סיפורים, אומר אותו, חומש עם רשי, עם מדרש, מתומצת אבל יפה, אחר כך ירוס, חמישה חומשי תורה, נביאים, תרגום, מצודות, עם רשי, יש לך הוצאה יפה שנחמד למראה, מאוד יפה. אפשר לראות לפעמים תמצית של המדרש, אבל בעיקר ראשי במצודות. לראות את התרגום בנביא מאוד חשוב. לרוץ איתו כתובים. 3-4 שנים, הילד, בלי קשר לתלמוד תורה מהצד, סיים תנ"ך בעיון. הכלים שלו יהיו אחרת, גם על פי הקבלה. הכלים שלו הרבה יותר רחבים. אחר כך, תכניס אותו למשנה. בלי קשר ללימודים, כי בלי נראה הוא מחזיק את הלימודים בכף יד אחת, חבל לבזבז אותו. לא מתוך לחץ, מתוך רצון ודרבון, ולהמריץ, ולתגמל אותו בהתאם. ילד כזה אף פעם לא תירץ לו בעיות. למה? כי כל המרץ יצא במקום נכון. יש לנו 4 יסודות, שמהם נברא, שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם ב-4 יסודות. אש, רוח, מים ואפר. אש, שורש החום הטבעי. מים, שורש הקור. טבע החום לפשט, טבע הקור לכווץ. לכל אדם יש יסוד אש ומים, יסוד המים, רוח, מעפר, בשערי קדושה, רבנו אמר, הוא הרחיב בזה הרבה, בפרק כל אחד מהמידות המשתלשלות, נגענו בזה במסילות פרשת תרומה, הבאנו את העניינים האלו, מי שראה את זה שם לב, ודאי. אבל, יש כאן נקודה עמוקה. ראיתי פעם לאדמור מפיאססנה. אני חושב שזה אחד המחנכים הכי גדולים שהיה, נראה לי מבעלת העולם. הניח, הוא גם נספה בשואה, הניח 5 ספרים, וכל אחד מהם אוצר בלום של השגה. אז הוא כותב, שלכל מטבע יש 2 צדדים. כמו שלכל מטבע יש 2 צדדים, גם יסוד האש. יש לו 2 צדדים. צד אחד, חום. טבע האש, חום. יש רבנו יונה. אני חושב נתיב י"ב, מכילה רבנו ירוחם, סליחה. רבנו ירוחם נתיב י"ב. והיא שמה, על היסוד של האש, נברא הרמב״ם. ומבשל בשבת ובישול. האש מקשה את הרך, ביצה רכה, והאש נהיית קשה. מרככת את הקשה, כך תפוח אדמה קשה, נהיה רך, כך זפת קשה, והאש נהיה רך. ושומר גם, מחממת את הקיים, שומרת על הקיים, כך מים, הם ירתחו, הם לא מתקשים, הם לא מתייבשים. יש לה 3 המצבים. אבל מקשה ומרככת, תלוי למה. על המשקל הזה, אומר ככה, יסוד האש, מצד עצמו הוא חום. חום זה התלהבות, זה המון מרץ. אם אתה מרגיל אותו, להוציא את המרץ בלימוד תורה בהתלהבות, בתפילה בדבקות, בקימה בזריזות, בהריסות, אז האש בערה בפן החיובי. ושקימה בעצלתיים, ותפילה בעצלתיים, ולימוד תורה זורם בעצלתיים. האש חייב להתפוצץ מזה כיוון. מאיפה זה יתפוצץ? זה יבוא בפן השלילי, או בכעס, אצל אדם מבוגר, או במאה נעורים, בכעס בעצבים, או במישור שלילי. מפה תבין
שכל התגובות השליליות, אם אתה מבין אותם, איפה הם ממוקמים בנפש של האדם, אז ברגע שאתה תאמץ את הפן החיובי, אתה תצליח מאוד. וכאן רציתי לתת את הדעת, בדברי תוספות. אומר תוספות, תראו, זה דבר נפלא. כי מציון תצא תורה. מבחינתי, זה הקדמה לשיעור. אני יכול עכשיו להתחיל את השיעור. אבל יש לי עוד 20 דקות, מה שאני אספיק, נרוויח, וכדאי לכם להרוויח את זה. כאן תוספות, מביא דבר מאוד עמוק. כי מציון תצא תורה. תוספות מתקשה. מעיקר בתקנה, למה להגיע עד ירושלים? גם היום אם תגיד שיש לך תלמוד תורה רק בירושלים, בית ספר רק בירושלים, לרוב ההורים זה יהיה קשה מאוד. אני צריך שלקחת כל יום את הילדים עד ירושלים? תרחק גדולה מאוד. פעם בכמה זמן נחמד. זה טיול, זה סיבוב, אבל כל יום, תרחק גדולה. מה למה כל כך מאמץ? אומר תוספות, כי מה המגמה? לחנך את הילדים. חינוך צריך, חייב להיות דוגמה אישית. הלך לירושלים, אומר תוספות, לפי שהיה רואה קדושה גדולה. מה העין שלו רואה? קדושה גדולה. וכהנים עוסקים בעבודה, בעבודה של המקדש. הלווים עסוקים בקודש. ישראל במעמדם, כולם עסוקים בקדושה עליונה. היה מחווה ליבו יותר ליראת שמיים וללמוד תורה. אדם, כתב הרמב״ם, טבע האדם להיות נמשך במידותיו ומדעותיו אחר הסביבה שלו. דרך אגב, זה עוד יסוד גדול בחינוך. שטבע האדם להימשך אחרי הסביבה שלו. איפה אדם גדל? לכן חשוב שתמיד הבית יהיה ממוקם בסביבה טובה. אני לא מדבר על גיאוגרפית של הבית, שזה חשוב, ואולי פחות חשוב בחשובים, כי ראית שיעקב אבינו גידל את כל הילדים שלו בחרן, ועשו שבטיה, ואברהם אבינו גידל את יצחק בארץ ישראל, במקומות הכי קדושים בארץ ישראל, ויצא משם גם ראית עשיו, ויצא מחיל יצא ישמעאל, ואז יצחק יצא עשיו, ויצחק כל התמימה יצא עשיו. כי לפעמים לא השכונה קובעת, על הרוב, סביבה שנימה זה כמנה הבית, המשפחה, המעמד של ההורים, הקשר ההורים והילדים, התנהלות של הבית כהלכה, התנהלות בקדושה, התנהלות ביראת שמיים. זה דברים מאוד מאוד יסודיים, שנקבעים בנפש של אדם כי יתת בדימות לעולם. לכן אף פעם אסור לאישה לזלזל בבעלה, אפילו במחשבה. קל וחומר לא בדיבור. כי אישה שתזלזל מול ילדים בבעלה, היא עוקרת את ההצלחה שלהם, עוקרת את הקרקע מתחתם. אסור אפילו במחשבה, היא יכולה לא נוח לה במשהו, והרבה כבוד ביניהם, אילו לא נראה לי שאתה צודק בדבר הזה. אפשר לדבר ברבה כבוד, אבל זלזול מחריב כל חלק טוב. או אדם מזלזל באשתו לפני ילדים. זה מאוד חמור. מה שלא יהיה לעולם ההורים חייב להיות אחד. ממשיך התוספות, כדי דרשינם בספרי. למען תלמד ליראה את אדוני אלוהיך. אומר הספרי גדול, מעשר שני, שמביא לידי תלמוד. למה? לפי שאדם היה עומד בירושלים, עד שיוכל מעשר שני שלו, הוא כולם עוסקים במלאכת שמיים, בעבודה. יהיה גם הוא מכוון ליבו ליראת שמיים, הוא עוסק בתורה. פירוש. יש כאן נקודה עמוקה מאוד. מי שתפס אותה, קנה עולמו. יש פה נקודה מאוד עמוקה. נזכה, מהרה יבנה בית המקדש. ונזכה לראות את המתנה הגדולה הזאת שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו, בית המקדש, בנוי משוכלל, ומלאכת שמיים חוזרת חזרה בינינו. היה אדם זוכה להביא מעשר שני.
מעשר שני, זה בן אדם, בעלים, אוכלים בירושלים, בקדושה בירושלים. אבל, כמה אפשר לאכול? נגיד, אתה גידלת עגבניות. יצא לך עכשיו 10 משטחים, מעשר שני. כמה אפשר לאכול עגבניות? אז פודה אותם. יצא לך 20,000 שקל. 20,000 שקל, צריך כל ה-20,000 שקל לקנות בהם רק אוכל. גם לא כלים, לא כלום, לא אופניים, שום דבר, רק אוכל. כמה אוכל תקנה. עכשיו צריך כולו לאכול רק בירושלים ובקדושה. אז זה היה יוצר מצב שזה חודש, באמצע השנה חופש, עם האישה והילדים והנכדים והאחים והגיסים, כל המשפחה, ירושלים. אז בוקר אוכלים 120,000 שקל האלה. צהריים, ערב, ביניהם, כל הזמן. אבל כמה אפשר לאכול? עכשיו אכלת ארוח השמנה, מה עושה אחר כך? הולך מסתובב, איפה מסתובב? בירושלים. מה אתה רואה? הנה בית המקדש, הנה הכהנים, הנה הלוויים, הנה צדיקים, הנה קדושים, הנה יראי השם. כולם בדבקות, כולם בקדושה, כולם מלאת קודש, כולם עסוקים בקודש. כולם עסוקים בקודש. אף אחד לא עוסק בחול. גם מי שעוסק בחול, בקדושה יתרה. בדבקות, במדרגות. מה העין רואה? אלוקות. זה מה שרמב״ם כתב. טבע האדם להיות נמשך במידותיו ובדעותיו אחר הסביבה, אחר סביבתו. חשוב מאוד הסביבה. וזה הסיבה מהתוספות שהם אומרים עלות לירושלים. למה? שהיה רואה קדושה הרבה. הראייה הזאת של הקדושה היא הייתה מולידה קדושה בנפש. הייתה מולידה חשק ויראת שמיים. פה, שמזיקה אותי לראות, חתם סופר מעניין מאוד. תשמעו חתם סופר. אומר החתם סופר, מביא דברי התוספות, לפי שהיה רואה קדושה גדולה. החתם סופר מקיש את זה מיד לחינוך הילדים. וזה הנוגע אלינו. זה לשונו של החתם סופר, זכור לו טוב. כאן על השס, בתרק א', ונראה בתקנת המלמדים, אתה מחנך כיתה. אני יודעתי, זה גם נוגע לכל הורה, לכל אבא וכל אמא. ונראה בתקנת המלמדים נמי, אתה יודע מה תוק. שיהיה ירא שמיים יותר מדי בשעה שמלמד עם הבנים. שאתה רוצה להטביע קדושה, יראת שמיים, בלב של הילדים, חייב שהלב שלך יהיה בוער ביראת שמיים. וואי, למה? איך אדם סופר יכול לומר? כי דברים היוצאים מן לב ירא וחרד, נכנסים ללב ומלהיבים כאש בוער ביראת שמיים ואהבתו בלב הנער. סיפר לי, ידיד נפש, ידיד נפש, תמיד חכם, מקובל, ראש ישיבה חשוב. הוא בוגר של מרכז. ידיד נפש, ידיד נפש. היינו לומדים חברות הרבה שנים. וסיפר לי שהם היו בחורים צעירים. אז ערב אחד, 11:30 בלילה, אחרי סדר שלישי, עמדו כמה בחורים בכניסה לישיבה, לפני הדלת, לפני המבואה לבניין. ליד הבניין של הישיבה עמדו, אחרי יום ארוך, בכל זאת, יום של בחורי ישיבה, משבע בבוקר עד 11 בלילה, היו מפצחים גרעינים. טוב, אפשר להבין, בסדר. אני מספר, מפצחים וזורקים ברצפה. פתאום בא ראש ישיבה, ואמר בשקט. הוא שמע אותו, אומר לעצמו, הוא הסתכל, לעבר אותו בחור, שהיה ראש ישיבה חשוב, וראש שיבה אמר לעצמו בשקט, ארץ ישראל, ארץ ישראל.
אמר לעצמו בשקט, כאילו, איך זורקים ברספה, זה אדמה של ארץ ישראל. ומאז עבר 30 שנה, יש לי פחד לזרוק משהו ברצפה. יש לי פחד לזרוק משהו ברצפה. אני רואה משהו ברצפה, אני מיד מכופף מרים. גם לא נזרקתי. כי המנגינה שהוא אמר את זה בשקט לעצמו, ארץ ישראל, זה ניגן בלב שלו, כמו זה, כמו חץ היה בתוך הלב. זה אחת המסופר. ונראה בתקנת המלמדים נמי, שיהיה ירא שמיים יותר מדי, בשעה שמלמדים הבנים. לכן אבא, אבא שלום, יותר את ראשון הרב יורם מיכאל הברזילי, זכור לטוב סבר, שמלמד רבי בתלמוד תורה, מורה בבית ספר, חייב לטבול כל בוקר. לשיטתו, אסור להיכנס לתלמוד תורה, אם לא יטבול בבוקר. כי מירת שמיים לא תהיה בוערת בתוכו, הוא בינו לבין עצמו יהיה בתכלית הטהרה והקדושה, איך הוא יוכל להטמיע יראת שמיים בלב הילדים. בואו אני אקצין לכם. וזה יביא, ייתן לנו להבין את הצד השני של דברי החתם סופר. פעם סיפר, אבינו מורנו, עטרת ראשנו אהוב רבי יורם מיכאל זכור לטוב, שפנו לרבי מלובביץ' זכר צדיק קדוש וטהור לברכה, על כיתה, כיתה ח', כולם אחרי בר מצוות, שכל התלמידים הפסיקו להניח תפילין. תלמוד תורה חשוב, שרוב היום לומדים קודש ולא מניחים תפילין. מגיעים לתלמוד תורה, אמורים להגיע אצלם אחרי מקומות מתוקנים, עושים תפילה בתלמוד תורה, בכנסת מסודר, אבל הם מגיעים כביכול אחרי תפילה, אפילו אחד לא מניח תפילין. למה? קצת שניים גאונים בגמרא, מבחנים שלהם בגמרא בראשונים, באחרונים, ידיעה שלהם חדה מאוד, מבחנים שלהם כולם 100. אמר להם, תבדקו עם הרבה שלהם, המלמד שלהם, מניח תפילין. אם הוא לא מניח תפילין בקדושה ויראת שמיים, אם אצלו יראת שמיים לוקה בחסר, כל מה שהוא ילמד, לא רק זה לא נכנס, אלא זה יוצר פעולה הפוכה. זה כמו אחד שיחבא את האש עם בנזין. יש לו דלי שלם של בנזין, שפוך אותו לאש. ממטר תהפוך להיות 30 מטר. זה החתם סופר. עכשיו, אני רק אקרא אותו, ותראו כל הדברים, דברי חכמים, דברי אלוקים חיים. אז מההתחלה, שתי הקצוות. וזה הוראה למחנכים ולהורים, ולכל אחד ואחת מאיתנו, מכלל ישראל אחינו. ונראה בתקנת המלמדים נעמי, שיהיה ירא שמיים יותר מדי בשעה שמלמד עם הבנים. אם אתה אבא, או את אימא, או אתה מחנך כיתה, או את מחנכת כיתה, ואתם רוצים להטמיע יראת שמיים בלב הילדים, לפני שנגיד משהו לבן, או לבת, או לתלמיד, או לתלמידה, קודם כל, שנייה אחת נערר בעצמנו, איפה אנחנו עומדים. כי דברים היוצאים מלב ירא וחרד, כמו אותו ראש ישיבה, נכנסים ללב ומלהיבים כאש בוער ביראת השם ואהבתו בלב הנער. ועל דרך זה יתפרש. פסוק שאומרים אותו כמה פעמים בכל יום, והיו הדברים האלה על לבב, אשר אנחנו מצווך היום על לבבך. והיו הדברים האלה על לבבך, אז בשיננתם לבניך.
כשיהיו הדברים האלה שירת שמיים על לבבך, אז משיננתם לבניך. אבל כשלא יהיו על לבבך, שהלב לא ירא וחרד, אל תעשה ושיננתם. למה? כי וההיפוך, שיש מצב הפוך. כלומר, שירת שמיים לא בוערת בלב של המלמד, בלב של אבא, בלב של אמא, אפילו דייק וגריס, אפילו בקי מאוד בגמרא ובסוגיות, והוא מלמד מדויק מאוד, והוא גם בקי מאוד, אבל ואין לבבו נכון עם השם, כמו אותו מלמד שאמר הרבי שלא מניח תפילין. אז מה קורה איתו? מלאכתו רמיה ומחריב הנער. כל מילה שהוא אומר כן, בלב של הילד זה יתפרש לו, וכל לא זה יתפרש לכן. בדבריו כאחס מוסר אביל. שמעתם? מזעזע את הנפש. כלומר, שהיסוד, שעליו כל היסודות שדיברנו הרב עומדים, זה המציאות שלנו ביראת שמיים. שיראת שמיים בוערת בתוכנו, אנחנו לא צריכים לעשות הרבה. עצם המציאות תחרט. כמו הדוגמה, תור ישיבה שעובר ב-11:30 בלילה, בשביל עד הישיבה, ולוחש לעצמו, ארץ ישראל. זהו, הוא אומר, 30 שנה, יש לו פחד לזרוק ברצפה. ואני אגיד לכם את האמת, שהוא סיפר לי, מאז, שהוא סיפר לזה, נכנס לי פחד לזרוק ברצפה. לא שהייתי זורק הרבה ברצפה, אבל פעם, מאז יש לי פחד לזרוק ברצפה. ארץ ישראל. כי זה גם נאמר ביראת שמיים. וזה נקודה נפלאה. מפה אתה מבין שזה משנה תפיסה. לכן ברוב המקומות המתוקנים בכלל לא צריכים להגיע למושג הענישה. יכול להיות שזה קיים, אבל לא צריכים לזה ברוב המקומות. נדיר שצריכים לזה. כן? שאלה טובה. שאלה טובה, ניתן את הדעת על זה. בכבוד. שאלה, רגע, שנייה, שאלה של החכם, של הרב כאן, אם זה הרעיון, אני למעלה לבבכם, למה לא בי לבבכם, ניתן את הדעת. תעקבו אחרי בני נדר באחד המסילות הבאות, מה שמרחם עליי. זה יופיע, הרעיון הזה. נלבן אותו, והקדוש ברוך הוא ייתן לנו את ה... ייתן בכתיבה בלי נדר, אבל תעקבו אחרי מסילות. אוקיי. מובן מאוד, אני אגיד לך שאחד נוטה לקדושה יותר ואחד פחות, אחד למעלה, אחד למטה, איפה? אתאיסטים. אה? מרמינן. בעיה קשה מאוד. בעיה קשה מאוד. בעיה קשה מאוד. אתה רוצה תשובה או אתה רוצה לענות תשובה? זה בעיה קשה מאוד. קודם כל, אז קודם כל מה השאלה שלך? אתה שואל, שיש צד אחד, בר מינן אסור לומר על זה, המושטר כיוון תאיסטי, וצד שני דתי. המושג דת, איך משדרים אותו? זה הכל נובע מתוך אותו מעיין. אם המושג דת, הוא נובע מתוך מעיין של מתיקות, נעימות וערבות, אתה תגלה שגם התאיסטי הזה, הוא דתי יותר ממך. מתי שזה בא מתוך מרדנות ומרירות, בשיטה של גיהנום, בשיטה של סיוטים וצוויתות וצריבות, אז באמת זה קשה מאוד. ב' זה לא דבר
של אנטיביוטיקה 5 ימים ונגמר, זה טיפול ארוך טווח. מקרים כאלו, הייתי ניגש לכל מקרה לגופו, לגופו של עניין, ללמוד את נפש האב וללמוד את נפש האם, ובמקביל ללמוד את שתי הנפשות, לחבר לאיש מקצוע, שמצד אחד הוא בן תורה וירא השם, הוא בעל תורה וקדושה, מצד שני יש לו כלים רחבים והבנה בנפש האדם. יש לו יד, יד בחוכמות של העולם. ובדרך נכונה הוא יביא למקומות יפים מאוד. זה עצמו נושא עדין, צערנו, קיים בדור שלנו, קיים הרבה מצבים פחות נימו. לא הייתי נוקד לשון תאיסטי, לשון מדי חריפה וצורבת, ושורפת אפילו, ולא במקום הנכון, כי אני לא חושב שיש דבר כזה בעם ישראל. גם אלו שמצהירים שהם ככה, אתה רואה שיש להם הרבה מעלות, יש להם מזוזה בדלת, ונולד להם בן עושים ברית, ויש להם הורת קבע לכמה מוסדות עוד, ויש להם צדקה, ומי שתוקע בצד הדרך, זה, וכן על זה הדרך, ויש להם אלפי מצוות ואלפי מעשים טובים. יש להם הרבה מעלות. אז הם חצי חרדים, רק את התא יש איזה קצר קטן במערכת, לא קרה כלום, אפשר גם לזה להגיע. אבל ברמה עקרונית, אם מבינים את הנפש של ההורים, בדרך כלל מוצאים את הגישור והפערים הנכונים, אפשר לגדל בבתים כאלו גם דורות ישרים מבורכים. אני שמעתי פעם על הגאון ביהודה צדקה. אז אי אפשר להורד ברבים את זה. זה נושא פרטני. אני אמרתי את זה. זה בא הרבה עיניים ניגשים, אפשר לגשת לכלים הנכונים. ואם תבוא, אני אתב אותך לאנשים כאלו בלי נדר. אבל בדעת השם שלא נצטרך. רק הועיל וזה בציבור, אני אענה על זה. כי יש גם צופים ואולי מאזינים, אז גם אני אתן לזה גם כפופה נוספת. היה הגאון רבי יהודה צדקה. ראש ישיבה דאז דפורת יוסף, זכר צדיק קדוש לברכה. היה ביום בישיבה, בערב יוצא לעם. והיה נוסע באוטובוס. יום מגיע לנתניה, יום לראשון לציון, יום לחדרה, יום לנהריה, יום לבת ים, לבאר שבע. כל יום עיר אחרת. היה יורד לעם. היה לו שיעור קבוע בנתניה. ניגש, כך שמעתי מרוב עד יפעם, ניגש אליו פעם, אדם אחד, מחילה שהיה מאוד עקבי, לא מפסס את השיעור של הרב, אף פעם, כל שבוע השיעור, עם שלישי נגיד, או כל יום שלישי בשיעור. אחרי כמה שנים שהוא ממש עקבי, עם אחד הרב דיבר על חינוך ילדים. אולי עסק בגמרא הזו, אולי משהו דומה, ורחיב הרבה נגע לו ללב. אחרי שהוא ניגש לרב, הרב שואל אותו, איך הבנים שלך מתחנכים? תראה הרב, אני בלי עין הרב מדקדק במצוות, קלה כבחמורה. מניח תפילין רש"י, רבנו תם, מדקדק בכל דבר, טובל כל בוקר, אלפי מעלות, בין תורה לכל דבר, יראה השם בתכלית. החינוך, אשתי אומרת לי, אל תתערב. החינוך זה רק שלי. מה זה אל תתערב? איפה הילדים לומדים? לומדים בחילוני. חילוני, איך אתה עובר לזה? לא אומרים עוד אני, לא כלום, שום דבר. גם לא קריאת שמע, לא כלום. במעשה שם, שם הייתה זוגיות יפה מאוד. רוב ההורים היום, שנמצא בבית מציאות כזאת, הזוגיות עצמה לא קרה בחסר. אבא שלי סבר, זה בעיה מצויה אצל בעלי תשובה. אבא שלי, חסיד הקדוש רבי יורם ברג'ל, הוא סבר שאדם שפותח דרך בתשובה צריך להיות מאוד זהיר עם הבית ולא לקפות עליה בשום אופן, שום דבר. להמשיך לאהוב אותה ולכבד ולפרגן ולהעריך ולהוקיר ולייקר אותה, גם אם אתה לא שומרת שבת. אתה תשמור שבת שהיא תעשה מה היא חושבת. אבל תנהג בדרכי נועם ותמשיך לאהוב ולפרגן. ונדע למסור את הנפש, לא להתקרב. אני ראיתי עשרות, וכמעט מאות תיקים קשים מאוד. גם נשים הכי חילוניות שיש, שהסבירו בכבוד, בצניות ובדרכי נועם, הם שמרו טהרת המשפחה כדת וכדין. פונים אלינו, גם היום מעשים בכל יום,
עשרות ומאות בלניות בכל מיני ערים ומקומות בארץ וגם בעולם, כל מיני שאלות עדינות. לא אחת נשאלנו שאלה, הרב, מה לעשות עם אישה שבאה ברכב בשבת? אמר לכם את האמת מה אני אומר? לחבק אותה ולנשק אותה ולקרב אותה ולהסביר לה פנים, לא להגיד מילה אחת. כי אם זכתה למסור נפש על המצווה הזאת, זה כבר נפלא. יום אחד היא תגיע גם לשבת. אם הגישה בין ההורים ככה, אז גם בחינוך הגישה תשתנה. וכל העניין כאן זה קידוש עם שמיים. הכל יאמרו, אשרי שזה ילד, אשרי שזה גידל. פלוני שלמד תורה, ראו כמה נעים מעשיו, כמה מתוקנים ברחב. אבל שהגישה היא כוח וגבורה ומכות ואלימות, בהתבטאויות חריפות, אז הנזק הוא בלתי הפיך. אז זה רק יגדיל את הקרע, יגדיל את הפער. הרב צדקה הורה לו להמשיך לפרגן לה, ולהעניק לה בלי סוף, אבל להפסיק לאכול את האוכל שלה. זה מה שהוא אמר לו אז, 30 שנה. אמר לו, אוקיי, מה אני אעשה בשבת? תקנה לפני שבת 6 פיתות בעגבניה, וזהו, קופסה, קופסה של טונה וזהו. תעשה קידוש, מיהו עורכת לך שולחן עם 30 סלטים, עם כמה סוגי דגים וכמה סוגי בשר, אתה לא נוגע בכלום. אתה תביא את הפיתות שלך, אתה עושה עליהם ומוציא, תחלק להם מה שהיא מביאה, כל מה שאתה רוצה. עשה ככה, יואו, במים של... למה, מה עבר עליך? אני לא חוזר בי, עד שילדים חולה, בספר של תורה, לתמוד תורה. או, התחלת עם הג'ננה שלך. אבל מצד שני, איפה תמצא בעולם בעל כמור? בחיים לא אמר לה לא. צריך 1,000 שקל, קחי 2,000. צריך 100, קחי 400. מה היא רוצה, קחי? הכל כן. חביב, זורם, נוח. נעים מאוד, מתוק מאוד, חביב מאוד. איפה תמצא בעולם ציפורן כמו הבעל הזה? בחר בדרך. אתה רואה שהוא יציב בדרך שלו כבר כמה שנים. הוא לא מפריע לה, הוא מכבד אותה. הוא מאוד רוצה שהיא תהיה כמוהו. והיא שמח אותו מאוד. אבל הוא לא עוצר בעדה בכלום. והיא חזקה מאוד. עברו 4 ימים. שני, שלישי, רביעי, חמישי. גם שישי הייתה בטוחה בשבת וישבר. גם בשבת שום דבר. לחם, עגבניה וטונה. הם אוכלים בשרים, אסדו ושומנים והכל זה. שום דבר. לא נוגע בכלום. סלט. האמין, לא נוגע בכלום. אותו דבר, מתכונת. מערב פטר אותי מבשרי. וככה ממשיך. 10 ימים. אחרי 10 ימים התפרקה. בכתה כמו תינוקת. אבל ראית, לא עצרתי אותך מכלום. מה שאת רוצה תעשי. אבל חינוך אני מבקש שיעבור אליי. ואם ילכו תלמוד תורה תאכל את האוכל שלי? כן, בטח. עכשיו אני אוכל אותו. זהו. למחרת שם אותם בתלמוד תורה. זה דרך. אבל שוב פעם אפשר לומר שזו הוראה גורפת. כי כל מקרה לגופו. כי גם במצבים קיצוניים, שתיגש נכון, אתה תגיע לתוצאות נפלאות. אני לא ארחיב בדיבור, אבל לפני שבועיים, הגיע לידי תיק מאוד מאוד קשה. לא משנה באיזה תחום, מאוד מאוד קשה. והזהיר אותי, תיזהר. היא מאוד אתאיסטית, היא מאוד ככה, היא מאוד, היא... זרקו עלה ערימות של טונות של בוץ. קיבלתי איזה 600 אזהרות. אתה לא מדבר הרבה, אבל אם הקדוש ברוך הוא רוצה. אני אומר לכם, לא זוכר שדיברתי עם אדם כל כך עם לב מבין כמו אותה גברת. דיברתי איתה 3 דקות בטלפון. 3 דקות. בנועם. בקשור אותו עניין, עניין מאוד עדין, של אבן עזר. אמר לי הרב, כל מה שתגיד, אני אחריך. אמרתי לה, חזקה וברוך, חזקה, ממש, נפלא מאוד, אני מאוד התרגשתי.
מהכנה של הסולי, היה מפלסת. אני לא יודע איך היא בעולם. ואז השתנו שם הרבה דברים. כל הקערה התהפכה לגמרי, 180 מעלות. השאלה מי ניגש ואיך ניגש. צריך להשאיר לאנשים מרחב מחיה. אבל זה שיעור בפני עצמו. וזה לא הנושא שנגענו בו. רגע, לפני שאני ממשיך עם שאלות, אם אתם רוצים, כמה זמן לגבעת שמואל? אה? אז עכשיו אני צריך לצאת, יש לי דקה על השעון. החתם סופר בבא בתרא כ"א, על דברי התוספות, כי מציון תצא תורה. אני יצאתי מאמצע חתם סופר, יש שם עוד המשך, אבל עוד המשך זה עד 11 בלילה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אשגיח מן החלונות, מגשים את כל החלומות, וגם כשהוא מסתיר פנים, אותו מציץ מן החלונות.